אין ספק שהפעילות של האורחת הבאה שלי מאוד שנויה במחלוקת. נכון? עומרי. בוקר טוב, עורכת הדין לאה צימר. איך יורדים למעצרים פה? במעלית אפשר. זה יורד לנו? אלא, מה יעשו, תגידים? כלום, מה? מה אתה חושב? מה, מתי תחזרי למוטב? אני כבר למוטב לא אחזור בטח. למוטב בלבד. למוטב בלבד. את מסנגרת על מחבלים, בני משפחותיהם. דמיינתי אותך אחרת לגמרי, גבוהה, כזאת, יותר ג'בארית. את הזנב ואת השפם של השטן נשארתי בבית. לא, לא, בכלל לא בקטע. כינו אותך ככה, אבל נכון? שטן וכל מיני כאלה. כן, היו כינויים מכינויים שונים. איזה עוד כינויים היו לך? שני. בוגדת, שמאלנית, פרקליטת השטן, כל כמקובל. זה פוגע לך? לא, יש תקופות שכינויים כאלה מחמאה. אני תמיד קיבלתי את זה בתור מחמאה.